יום הולדת, היום יום הולדת, לאמא יקרה שלי. היום את בת 96, היום את בת 96, ועד 200 שנה. הבאנו לך פרחים בעציצים, הבאנו לך עוגה. אני אוהב אותך ורינה גם כן. יום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, אימא לה. חג לשמח וזר לפורח. היום יום הולדת לאימא לה. יום הולדת, חגיגה נחמדת. לה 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 לה. יום הולדת, חגיגה נחמדת. וסבטלנה גם עוזרת לך ועושה לך רק טוב. יום הולדת שמח, אמא.